שלום, הסרטון הבא אנחנו נסתכל על נגזרת מכוונת. התרגיל הוא fxy פונקציה דיפרנציאבילית לכל xy, זה כדי שאפשר להשתמש בנוסחה של הנגזרת המכוונת. כאשר בנקודה 1, 0 הנגזרת המכוונת בכיוון i ועוד 2j חלקי שורש 5 שווה ל-3 חלקי 2, ובכיוון מינוס 2i ועוד j חלקי שורש 5 שווה ל-2, והשאלה היא מה הערך של הגרדיאנט בנקודה 1, 0. כן, שימו לב, פה זה וקטור היחידה, כן? אני מתכוון. אז זה כאילו, הכיוון פה זה 1 חלקי שורש 5 פסיק 2 חלקי שורש 5, ופה זה מינוס 2 חלקי שורש 5 ופסיק 1 חלקי שורש 5. טוב, בוא נתחיל עם הנוסחה. מה הנוסחה אומרת לנו? הנגזרת המכוונת בנקודה, בכיוון מסוים U, זה הגרדיאנט בנקודה, כפול הוקטור מנורמל, זאת אומרת כפול הכיוון מנורמל. ובוא נשתמש בזה בחלק הזה. אני רוצה, יש לי את הכיוון 1 חלקי שורש 5, 2 חלקי שורש 5, אני צריך את הכיוון מנורמל. בגדול אני צריך לחלק בגודל שלו, ואז אני מנרמל אותו, אבל תשימו לב, אין לי מה לחלק בגודל, כי כבר הוקטור הזה הוא מנורמל, כי איך עושים גודל, כן? הגודל זה הקורדינטה הראשונה בריבוע, 1 חלקי שורש 5 בריבוע, שזה חמישית, ועוד הקורדינטה השנייה בריבוע, שזה 4 חמישיות, אז חמישית ועוד 4 חמישיות שזה 1, שורש. אבל חמישית ועוד 4 חמישיות זה 1, שורש זה 1. אז הגודל פה הוא כבר 1, מה שאומר שהווקטור המנורמל זה בדיוק הווקטור המקורי, שזה i ועוד 2j חלקי שורש 5. אז אם אני ככה אומר את זה, אז כן, אמרנו שזה 1 חלקי שורש 5 פסיק 2 חלקי שורש 5, אז יוצא לי ככה, לפי הנתון של הראשון. הנגזרת המכוונת, שהיא 3 חלקי 2, שווה לגרדיאנט, שאני מחפש אותו, בנקודה 1,0, שזה fx פסיק fy, כפול הכיוון מנורמל, שאמרנו שזה הכיוון הרגיל שנתנו לנו, כי הוא פשוט מנורמל, 1 חלקי שורש 5, 2 חלקי שורש 5. אוקיי, זה יהיה משוואה אחת בשתי נעלמים. בואו נעשה את המשוואה השנייה בשתי נעלמים מהנתון הזה. עוד הפעם, זה הנוסחה, הנגזרת המכוונת בנקודה זה הגרדיאנט כפול הכיוון. עוד פעם, שימו לב שהכיוון הזה, עוד פעם, הקורדינטה הראשונה בריבוע זה 4 חמישיות, והקורדינטה השנייה בריבוע זה חמישית. עוד פעם, זה 4 חמישיות ועוד חמישית שורש, זה עוד פעם הגודל הוא 1, אז עוד פעם, הכיוון הזה הוא הכיוון המנורמל. והכיוון אמרנו זה מינוס 2 חלקי שורש 5 פסיק 1 חלקי שורש 5. אוקיי, אז עכשיו עוד פעם, הנגזרת המכוונת שהיא 2, שווה לגרדיאנט שזה fx פסיק fy כפול הכיוון הזה. וסך הכל מה קיבלנו? קיבלנו, שאומרים לי מה הערך, קיבלנו משוואה אחת כזאת, משוואה שנייה כזאת. בוא נפתח, כאן אני מזכיר לכם זה מכפלה סקלרית, זה קורדינטה קורדינטה כפל וחיבור, אז 3 חלקי 2 שווה fx חלקי שורש 5 ועוד fy ועוד 2fy חלקי שורש 5, ואם אני אפתח פה זה 2 שווה מינוס 2fx חלקי שורש 5 ועוד fy חלקי שורש 5. טוב, עכשיו אני צריך לפתור שתי משוואות בשתי נעלמים. אני חושב שהכי קל יהיה להכפיל את המשוואה הזאת ב-2, ואז כשאני אחבר את המשוואות ה-fx יצטמצם לי, אז בואו נכפיל אותה ב-2. קיבלנו ש-6 חלקי 2 זה פעמיים fx חלקי שורש 5, ועוד 4 f, אני אגזור לפי y חלקי שורש 5. עם המשוואה הזאת, בואו נחבר אותם. כן, נעשה פה חיבור. אז החלק הזה והחלק הזה יצטמצם. פה זה 5f, אני אגזור שלה לפי y, חלקי שורש 5, זה 3 ועוד 2 זה 5. זה מה שזה יוצא. טוב, נצמצם פה, אם אתם עושים זה 5 שורש 5 שווה 5 fy, אז כשאתם מצמצמים את ה-5, זה fy שווה שורש 5. מה שכתוב פה. ואם fy שווה שורש 5, אז fx יהיה שווה שורש 5 חלקי מינוס 2, למשל אם אתם תציבו את זה פה, כן? שורש 5 חלקי שורש 5 זה 1, שאתם מעבירים את זה אגף 2 פחות 1 זה 1, אז יוצא לי מינוס 2fx שאני מכפיל בשורש 5 שווה שורש 5, ואז fx שווה שורש 5 חלקי מינוס 2, שזה מה שיוצא כאן, אבל אני סומך עליכם שאתם יודעים לפתור שתי משוואות בשתי נעלמים. מה יצא לי? מה הגרדיאנט בנקודה 1,0? שורש 5 חלקי מינוס 2 פסיק שורש 5. יפה, אז כאן אנחנו נסיים. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.